חלק 2. זה 180. כן, חלק 2 על זה שאני צריכה לנסות לאפר אותה. אני אראה את התוצאה רק בסוף, אז כאילו תעקבו עד לחלקים הבאים. כן, ואיך שהיא תגיב. כדאי לכם. טוב, דרך אגב, זה חלק 2. עכשיו תראי להם. כדאי לכם לראות את התוצאה שלה בסוף. ככה אני נראית בינתיים. זהו, עכשיו תספרי לי. מה אתם אומרים? תעזרו לי. עוקב. מה לבחור? זה או זה. אני אבחר מה שמתאים לה. בואו נבחר את זה. בחרתי את זה. לקחת ככה. פתחתי. תעיפי אותו מכאן. לקחתי ספוגית. בלי כלום. ככה. ככה. אם זה הרבה עושה ככה. אבל עוד לא שמתי בכלל. בואי. בואי. מה נשים אודם? לא יודעת, יש הרבה, תבחרי. טוב, באודם אולי אני אתן לה לבחור. אולי. אבל איך כאילו תשימי לי את האודם? עם היד. כן, לא עם היד. לא יודעת, נראה. היא בחרה. אודם. אני בחרה עוד. די, נו, תפסיקי לזוז. בחרה אודם. זה. רד. הוא נראה טוב במציאות. סיגמה, בואי. אני סוללה. לא כרגע. סיגמה, בואי. רק רגע. זה מה שעד עכשיו שמתי לה.